של לומדים תורה חפי בלקוטי מורן, ואנחנו נקשר את זה לפרשת השבוע, ויגש אליו יהודה. יש לכם? מרבי אדוני. כן, יאללה. תביא סוודר. כן, כן, תביא סוודר. מה? תורה חפי. יש לכם תורה חפי? למעלה כתוב חפי, סבי דבי אתונה, אח ולן מנה. למעלה תחפש עוד חפי, אח ולן מנה. בסדר? תקרא, תקרא פנחס. תקרא. איפה? באות א'. חפי בהתחלה? כן. אמרו לי, אך ואילן מענה דלה, דלה שוואי לחבלה. טוב. דלג על זה, זה נקרא בגמרא, סבא דבי אתונה. היה דיאלוג בין אחד מחכמי ישראל, רבי יושב בלבי, לבין חכמי אתונה. אז הם שאלו אותו שאלה, והוא ענה תשובה. והשאלות והתשובות הן מאוד מוזרות. כן, נגיד אמרו לו, איפה אמצע העולם? אמר להם כאן. מי אמר? תביאו חבלים. אז כאן רבנו מסביר את זה בצורה מכאן. נראה את קודם כל את התורה, ואז יראה את הסיפור. תקרא, כי צריך כל אדם. כי צריך כל אדם להוציא את עצמו מהדמר. מהמדם. כן. מהמדם. ולעלות אל השכל. וכשנמשך אחר המדם, זה תחינת שירות לב. שהוא הולך אחר המדם שבלב, ושיוצא משתדלות הלב, ומשבר ליבו האבן. זה בחינת שמי. שעל ידו... אז מה זה, רבותיי, מה הכוונה? צריך כל אדם להוציא את עצמו מהמדם. מה זה מדם? המדם. רבנו אמר שהמדם זה צרה. המדם זה הדמיון. מה הכוונה? כל אדם בעולם העבודה יש לו כוח מדם. מה זה מדם? כוח שיוצר לו דמיון, מה? דמיון מסוים. והדמיון הזה, שימו לב, הוא מוציא אותו מהעולם שלו. נכון? זה למון דוגמה, קנאה, תאווה והכבוד, מוצאים את האדם מהעולם. נכון? מאיזה עולם מוצאים אותו? עולם שלו. נכון? דוגמה, קנאה. אדם יש לו להגיד רכב, בדמיון שלו, אם היה לו ג'יפ, מה היה לו? יותר טוב. אז מה עושה לו המדמה? דרך הקנאה, כן? הוא מוציא אותו מאיזה עולם? שלו. קנאה, תאווה. אדם יש לו תאווה, נכון? לנשים. לנשים, לדוגמה, נכון? מה זה תאווה נשים? זה דמיון, מה הכוונה? בטוח שאם היא תהיה מותרת, הוא אמר יהיה, הוא יהיה מאושר באדם. מאיפה זה מוציא אותו? מהעולם שלו. הדמיון, יש לו תכונה שהוא מרוקן את ההווה. הדמיון הוא תמיד בעתיד, מה הוא מרוקן? את ההווה. את ההווה, נכון? ככל שאתה עושה מה שקרה מדומיין, נכון? אתה פחות יותר, פחות מהחי, מה? את החיים שלך. ובכל מדרגה יש דמיון שמוציא אותה מהמדרגה שלך. כן, גם אתה אדם עשיר גדול. אתה מדמיין שאם תהיה מולטי מיליונר, אז מה תהיה מה? יותר מושר. תקרא דוד עוד פעם. כי צורך כל אדם. כי צורך כל אדם. כי צריך. תורה חפי. עכשיו פתחתי, תראה איפה זה פה? כן, בדיוק, יפה. כי צריך כל אדם להוציא את עצמו מהמדמה ולעלות לשכל. כשנמשך אחר המדמה זה בחינת שרירות הלב. כשהוא הולך אחר המדמה של הלב, כשנוצא משרירות הלב, הוא משבר ליבו האבן. זה בחינת השמים. שעל ידו נכנע האבן, ואינו הולך אחר הטבעת המדומיות. הוא הולך אחר השכל. בכל הזמן שלא מוציא שכלו אל הפועל, שלא ישתמש בשכלו עדיין, אז יצטור השכל בכוח. אף על פי שכבר שעבר המדמה, אז נתקומם תכונת שכלו. כי כשזה קם, זה נופל. זאת אומרת, ככל שאתה יותר חי את האור האלוקי בהווה, ואתה מתייחס לחיים שלך כחיים מלאים, נכון? אז אתה יותר חי את הרגע. כן, אתן לך דוגמה. מה ההבדל בין הנאה של צדיקים להנאה של רשעים?
זה ביתר, זה ביסור. נכון, אבל זה יותר עמוק. אצל ראשונים הכל זה דמיון. שבוע הבא יש מסיבה, פצצה. בנובה. מה זה פצצה? סוף הדרך. מה הבעיה? שעד אז הוא מת. הדמיון מוציא אותו מההווה. מה הכוונה? הוא לא שואב את החיות שלו מההווה. אנחנו בישיבה מנסים לא ללכת אחרי המדמה. מה הלכת? אחרי השכל. אתה עכשיו בהווה. תהנה עכשיו ארוחת צהריים, תפס את האלוקות, כל בטעם שהבורא שם באוכל, תפס את האלוקות בשם השם יירה, תפס את האלוקות ואת היופי ואת ההדר, נכון? בתפוס שאתה אוכל. אל תחפש את האור בדמיון, איפה? בעתיד. איפה תחפש את האור? בהווה. הבנתם? זאת אומרת, יש לכל אדם בעולם קרב בין הדמיון, שזורק אותו לאיפה? לעתיד, ומרוקן לו את ההווה. אבל צריך גם לדאוג לעתיד. מה? לא. או. צריך לדאוג לעתיד, אבל לא מתוך המדמה, לא מתוך הדמיון, אלא מתוך ההווה. הפוך, מה אתה אומר? אתה אומר, בהווה טוב לי, מה? מה אני אעשה להווה? אני אעלה איתו למעלה. אני לא בורח מההווה. אני לא מה שקרה בורח לדמיון. כן? אדם בישיבה רוצה להתחתן. צריך להתחתן או לא? צריך. מה, אבל זה בריחה כאילו? הבנת? כשהיא תתחתן, יבוא איזה אוויר ככה, מה? סוס לבן וכתוף אותה. רון? ומדברו על הסוס, משקיעה, כן? עם הרוח, בשרות שלמה, פזרנה, רון? ולעשה לה לייקים. זה דמיון, מה כאן דמיון? יכול להיות שזה יקרה. אבל עד אז מה, היא מתה? אז המדמה מוציא את האדם איפה? מהעובד. אני תורה חף, חף, היי. תמשיך הלאה, כן? למעלה, תקרא. תקרא להם, כן? בכל זמן. כן, במה? אתה רואה? בכל זמן שלא יוצא שכלו אל הפועל, שלא ישתמש בשכלו עדיין, עד אצבע השכל בכוח. אף על פי שכבר שבע המדומה. אז נתקומם תכונות שכלו, כשזה קם זה נכון. ככל שאתה יותר חי דמיון, שימו לב, אתה פחות חי שכל. ככל שאתה יותר חי אחרי תאוות, אז מה קורה לשכל שלך, להנאה שלך מההווה? מה קורה לה? היא יותר ויותר מתפוגגת. ככל שהמסיבה, נקרא לזה, מדומנת יותר, כן, תלושה יותר, גסה יותר, לא מציאותית יותר, הבנת? מה קורה ליכולת שלך לחזור להווה? מה היא? היא קשה יותר. כי הכביש, איך אמר למישהו, הוא נהיה יותר ויותר שחור. ככל שהפיק, מה הוא? הוא גבוה יותר, אז ההווה מה עובר להיות? מה? מרוקן יותר. הבנתם? כלומר, כן, חשוך יותר. וזה הדמיון. לכן תראו בני אדם, הם רצים מדמיון לדמיון, וככל שהם רצים מדמיון לדמיון, מה קורה ליום יום שלהם? מה? הוא נהיה יותר יותר מה שקרה, כן, כן, מושלל אור, חשוך. וככל שהם עושים בה גסה יותר, כן, או הטיול הוא מה? מפוצץ יותר, אז החזרה לשגרה מה היא? מה? קשה יותר. הבנתם? וזה עבודי קרב גדול בחיים. לא לכם, אדם יכול כל חייו, כל חייו, להיות בדמיון. כל חייו. מה? קשה לי לגמור את התיכון. נו, הגיע לישיבה. קשה לי כזה, רק תן לי רובה, אני רק מתגזי צהל. מה? מגיע לצהל, די, רק עצב את צהל, מה? רק התחתן, נכון? וכשהוא מתחדה... ואז מה קורה לאט לאט? יותר ויותר מה הופך להיות? בדמיון. מה הוא מאבד? תאובד. אז הוא חי יותר או מת יותר? זו השאלה. הבנתם? וזה הצערה. הצערה זורק את האדם לדמיון. נכון? נקרא רע. כי הוא תולש אותך מההווה. הוא מרע לך את ההווה. נכון? ומוציא אותך מהשכל לדמיון. הלאה. תמשיך. הבנתם מה שאמרתי? מה? עכשיו נקרא את הכל מתחילה מאלף. תקרא הכל, צריך כל האדם. כן. כי צריך כל האדם להוציא את עצמו מהמדמה. מהמדמה. ולעלות אל השכל. כשנמשך לך המדמה זה מבחינת... עכשיו, כשאתה עולה אחרי המדמה, זה שרירות לב. אתה לא מוצא לב בחיים שלך. אתה מוצא לב בשכנה שלך, אתה מוצא לב מה? באוטו של השכן שלך, אתה מוצא לב מה? בקריירה של מה? של ה... כן, של... זה שהוא, אתה לא מוצא אור איפה?
בחייך. הבנתם? וככה האדם נתלש גם מהעולם הזה, מה וגם מהעולם הבא. זה מדהים. מה? הבנתם? לכן הרשעים, ככל שהם יותר ויותר, נקרא לזה חוגגים יותר, מה הם יותר? מתים יותר. הבנתם? באותה מידה שהם חוגגים, באותה מידה מה הם? מתים. הבנתם מה אמרתי? ככל שהרשעים עולים למעלה בדמיון גס יותר, בדמיון, כן, נקרא לזה מה? מטורף יותר. מה קורה להווה שלהם? מה הופך להיות? מה הופך להיות? מה עיקר החיים? עיקר החיים זה מה? זה היום יום. מה זה רוב החיים? נכון? מה זה רוב? 99% מהזמן של החיים ההוא? שגרה, נכון? הוא לא טיול בגולן, נכון? הוא לא טיול בחול, והוא לא זה מה, משהו, מה, סצנה מרגשת. רוב החיים, כולם מים? סטטים, שגרה, נכון? מאיפה אתה שואב את החיות שלך? אתה מנסה יותר ויותר למצוא אור בשגרה שלך? או שאתה יותר ויותר בורח מהשגרה, למה? לכל מיני פיקים, מה? ואתם, של ריגוש. ואז מה קורה לשגרה שלך? מה הופכת להיות מה? מה הופכת להיות? מה? ואתם עצובה יותר. וזה, רבותיי, סיבה שהרבה הרבה הרבה רשעים, אומר רבנו, הם המון המון מאוד מאוד עצובים. יש להם שירים מאוד מאוד בכייניים. אתם מבינים? כי ככל שהם חוגגים יותר, ורשעים יותר, וסוטים יותר, וגסים יותר, ומתפזרים יותר, מה הם מאבדים? את האובי. וזה, רבותיי, קרב קשה, ברוך הבא דנוראי, בין הסרן ועוד. הלאה, עוד בית, קרא דוד, ודע. דוד גלו עוד בית, ודע. ודע, שבכל עולם ועולם, בכל מדרגה ומדרגה, יש שם דמיון. יפה, שימו לב. שם הדמיון, רבותיי, זה קרב גדול. והדמיון שמשגע את הבן אדם, זה לא רק בין קדושה לטומאה, בין עגרה למצווה, גם בתורה המצווה. ואתם, מה הכוונה? אתה לא מתורה. אתה כבר נעשה בעולם של קדושה. יבוא לך הדמיון. אם היית עכשיו לומד במרכז הרב, אז היית מה שגם מדבר. הבנתם? הדמיון, הבנתם? אפילו שאתה בקודש, מה יעשה לך? זה חלק מהתחבולות של הסיטרה? בדיוק. זה לא החלק, זה הסיטרה. הוא יגיד במשך שהסיטרה זה הדמיון. כפשוט. כפשוט, מה הכוונה? אתה כבר נמצא, נגיד, הגעת לישיבה. מה יגיד לך עכשיו הדמיון? תראה, זה טוב מה זה רד ביצה. מה זה, מה זה ביצה? מה זה, מה? מה? כן, סדר מועד, מה אתה? כיתה זין? מה? היית לומד, פונוביץ', שהיית לומד שבועס, מה? ביון, מה? שוב מה עושה לך הדמיון? מה? מה עושה לך? שוב מרוקן אותך מהאובן. מדהים, עוד פעם. ודע, שבכל עולם ועולם, תשאיר הלאה. ובכל מדרגה ומדרגה, יש שם דמיונות אלו. והם הקליפות הסובבים לפרי. הבנת? הדמיון לא נותן לך להגיע לפרי. מה זה הפרי? מה זה? זה החיים הפשוטים. הפרי שבו נמצא? זה משרמה, לא? בחיים שלך, נכון? ביום יום שלך. איפה נמצא הפרי? בשוטף, מה? נכון? בעבודה שלך, עם אשתך, עם הילדים. בשגרה, מה? נקרא לזה היום יומית שלך. זה הפרי שלך, זה עיקר חייך, לא? מה עיקר חיי? זה העבודה שלי, זה הישיבה, לא? מה זה רוב החיים? פעם אמרתי לאשתי, אדם גר בעיר. מה זה אדם גר בעיר? מה זה בן אדם? אדם גר את הבית שלו, נכון? את העבודה שלו, נגיד, את הבית כנסת שלו, וזהו, כאילו, מה זה רוב החיים תכלס? ואתם, כאילו, אדם גר בירושלים. הוא לא גר בירושלים. מה הוא גר? את הבית שלו, נכון? איפה מה? נכון? הוא שליש מהזמן איפה נמצא? בעבודה שלו. לא ככה? פעם הייתי צורפי שיניים. הוא היה בתוך חדר. אז אמרתי לצי, תשמע, זה החיים שלו. כאילו, מה זה הוא? הבנתם? כאילו, העבודה שלך מה זה? זה רוב חייך, לא ככה? נכון? בסדר? הוא רופא שיניים, אז הוא שליש מהחיים, מה רואה? מה? שיניים. קירות, הוא שם קירות. הבנתם? לא ככה? מה?
לגור זה מבחינה שאיפה אתה מתגורר. לא, אני רוצה להגיד שהחיים במהותם, זה לא... אתה חי די... אותו שבלונה באיזשהו מקום. זה השגרה. זה שגרה. גם אם אתה אחזר, נגיד, יש לך תפקיד בכיר, אבל בסופו של דבר זה מסתכם באותה עבודה, פחות או יותר. אתה לא יום אחד, אתה לא יום אחד משקרה צוללן, יום שני את אסטרונאוט, יום שני את הולכים באגוז, ויום רביעי אתה מה? אתה מה שתקרא, כן, מהנדס מחשבים, ויום חמישי אתה מקובל אלוקי, ויום שישי אתה מה? כן, אתה... זה לא ככה, רוב החיים מהם? הם אותם חיים, הם אותו יום יום. הבנתם? והדמיון הוא, נקרא לזה, היצר הרע, הוא מוציא את האדם מהשגרה. זה הפרשה. ויגש אליו יהודה. יהודה זה המלכות, זה המציאות. למה הוא ניגש? יוסף. יוסף, יוסף, הנקודה הפנימית. יוסף זה היסוד. יוסף זה היסוד. מה הכוונה? קום, מחפש את החיים שמה, ושמה, ושמה. ויגש אליו. מה זה אליו? הוא מחפש את יוסף, מה שנמצא, מה? שזה מאוד פרושים, אה? מה? כן. אז הוא אומר, בגלל שאליו יהודה, דת הקרוב את המלכה במלכה. זה החיבור בין שני המלכים, בין העולם החיצון לעולם העולם הפנימי. תפס את האושר באשתך, עם הבעיות שלה, עם הדפקות שלה, מה? לא נרציני עכשיו, מה? עם השריטות שלה. תפס את האושר איפה? בילדים שלך. אתם מבינים? זה מאוד קשה. כעת שערה, מה עושה לנו כל הזמן? הוא מוציא אותנו לדמיון. פעם היה בחור בישיבה, שרתי אותו לתל ציון. והוא אחד במשפחה של הורים גרושים. סיגרנו לתל ציון, אז הוא ראה את הרב של תל ציון, עומד עם הבן שלו. אז הוא אומר, אתה רואה? זה... ואני... למה אתה מדבר ככה? זה דמיון, מה הוא עושה בעצם? עכשיו, מה עשתה לו התחושה הזאת? מה עשתה לו? היא רוקנה אותו ממי? מה? קיבלה אותו לגמרי. במקום לחפש את היוסף איפה בחיים שלו, במקום לחפש את השכל, את השליחות, נכון? בתפקיד שלו, מה הוא עשה כעת? הוא נעף בכנף, הוא בגד בחיים שלו. ואתם ניאוף, בעומק, הוא לא דווקא ניאוף מה שנקרא לאישה. אתה לא מוצא את השליחות איפה? בתפקיד שלך. מה הוא עשה לך הדמיון? הוא מוציא אותך, אם הייתי בגולן, יאללה. אז אני מודה בשריון, מה אני בשריון? אני בגבעת, מה? הבנת? מה זה? שוב, זה דמיון. מה עושה לך דמיון? מה? משפיע, אה? מה? אבל לא נכון, למה זה נכון? תהיה בגולן, מה תגיד? אם הייתי בגוז. אין מדרגה. יש הבדל מנחה לגולן. הנה, זה דמיון, גם דמיון. למה דמיון? כי הדמיון הזה, מה אמרנו? איפה הוא נמצא? למה? אתה רואה את זה במציאות, מה? איפה הדמיון הזה נמצא? כי בכל תפקיד... אה, זה מה שאתה רוצה, מה? כל תפקיד... אבל מה, אתה... עכשיו... זה לא טוב דמיון? זה רצון, זה רצון. הדמיון טוב בתנאי אחד. שהדמיון לא מסרס את ההווה. הבנתם? אתה עכשיו בגולני? אתה עכשיו בנעל? אתה עכשיו בתפקיד הזה? עכשיו אתה בבית ספר הזה? מה תמצא פה? שליחות, אתה פה. אבל אם בסדר, הוא פה ואין בעיה. אבל לפני שהוא היה פה, הוא היה רוצה להיות שם. אז כשהוא יגיע לשם... יש שם. עכשיו הוא נמצא? פה. ואת, זה היצר הרע. היצר, הרי היצר הרע הוא אלוף בדבר אחד. מה לעשות לאדם? רע. איך הוא מפיל את הבן אדם? איך הוא מפיל את הבן אדם? הוא נותן לו תחושה שמה הוא? שמה הוא? שהוא כלום. אם הייתי רם, שאת מרכז הרע, 700 תלמידים, מה? מה? אה, אתה רואה? אותו דבר בדיוק. מה עושה יצר הרע? יצר בכל מקום האמצא, חיסרון. בכל מקום האמצא, גריעו אותה. הבנת? לא, אבל מישהו מנסה להגיע לגולן, משקיע בזה. אתה שמעת מה שאמרתי? שמעת? אותו דבר. בכל מקום שאדם יהיה, היצר הרע יוביל אותו, מה נצפה למצוא? דמיון לעתיד, חיסרון איפה? באופן. זה מלאך המוות. הוא עושה מוות בעולם. לא יודעת מה שמעתי כעת? אתה רוצה להתקדם? תתקדם. אבל לא לחשבון ההווה, מה? הבנתי את ההבדל? עם ההווה, לא במקום ההווה. ישראל, אתה רוצה להתחתן? ועכשיו?
עכשיו אתה לא חי. הבנת? אין קשר. שאיפה לעתיד לא צריכה לבוא במקום ההווה. מה היא צריכה להיות? מתוך ההווה. אבל אני יודע, זה רבותיי, היצר הרע. היצר הרע, זה ויגש אליו יהודה. למי הוא ניגש? אל עצמו. דיבר איתו קשות. מה? חז"ל אומרים שהוא דיבר עם עצמו קשות. מה הכוונה? הוא אמר לעצמו, אני לא מוצא, כן? כאילו, יהודה נמצא עכשיו במצרים. והוא כל הזמן מנסה לברוח ממצרים, נכון? דיבר איתנו, אמרת לנו, אבינו אמר לנו. אבל הוא לרגע לא חשב, רגע, אולי איפה נמצא את הגאולה? כאן. הבנת? ברגע שהוא מוצא את ההבנה הזאת, שאיפה נמצא את הגאולה? במקום שלו, בעבודה שלו, בשליחות שלו. מה קורה ליוסף? מה קורה למקודה הפנימית? מה היא? מתגל. הבנת את הבנת שרתי כעת? במילים אחרות. ברגע שאתה תסיק לחיות דמיון, תקבל את המציאות שלך כמו שהיא, ונסה למצוא בתוכה את השליחות שלך, את האור שלך, את התפקיד שלך, את הייעוד שלך, מה יקרה למקודה הפנימית? מה יקרה לה? מה? מה? מה יקרה לה? אספר לכם סיפור, תראו כמה זה עמוק. היה הרבה זה פעם מישהו שהיה בעל פונדק. תשמע פנחס, מה זה בעל פונדק? פעם היה תפקיד כזה, כן? לפני 200 שנה, היו יהודים שהיו חוכרים, כמו זה, תגידו, על הדרך, כמו תחנת דלק, יש כזה, מה שקרה, מלונית, כזה, מה? זה לילה. מה? זה לילה. חסניה כזה, על הדרך, שבאים, הוא היה בעל פונדק. הוא היה יהודי, חסיד, ירא שמיים. אדם כזה, מה שקרה, אוהב השם, אוהב תורה, אוהב מצוות. וחסידים שהיו נוסעים לאדמו"רים, אז היו עוברים דרכו. היה מפנק אותם, תן להם ברוחב לב, כן, איך אתה אומר, מה? 100% לב טוב, איך אתה אומר, מה? מה? טוב מלא. הוא היה כזה, טוב מלא. היה, תן להם קפה. עכשיו זה עושה, עושה גם כסף, כי זה עבודה שלו, מה? אבל איך היה עושה את זה, מה? מה עם? עם לב, מה? והיה מה שקרה, שב איתם, שומע דברי תורה, מה היו, מה שקרה, היה גם פנק אותם, אבל הם כאילו, זה היה חלק מה... זה היה חלק מההוויה שלו. כאילו, זה לא רק היה כסף, כמה זה היה? תפקיד, מה? הבנתם? כאילו בשבילו זה היה גם עבודה וגם גם זוג של מה? שליחות. שליחות, בדיוק, לפי זה המילה. ואדם הגיע לגיל 60, מה די, מספיק, כמה אני יכול מה לעשות בחיים? להיות בעל פונדק, הביא הכל לבן שלו, והוא הלך ללמוד תורה בכולל. מה? יפה. הבן שלו היה בדיוק הפוך. הבן שלו היה מה? כל דבר, מה זה? כסף. הוא שום שליחות, מה המטרה שלו? מה? אתה רוצה עוד טיפה שתייה? עוד שקל. אתה רוצה עוד מיטה? עוד שקל. מה? מה היה אדם? מה? אדם קשה, בונקר, מה? טוב, אדמו"ר שמע על זה. ואמרו החסידים, תשמע, כבוד הרב, פעם בדרך היה כיף לבוא, מה? מה היה? היום הכל מה הפך להיות שם? מסחר. מסחרה. אז הוא קרא לו. אז הוא אמר לו, יהודי, למה עזבת את התפקיד שלך בתור בעל פונדק? הוא אמר לו, תראה רבי, אני בן 60. תראו, תדוסח, אם אתם לפה. אמר לו, אני עוזב את העולם. עם מה אני אבוא לעולם הבא? עם מה אני אבוא? אני אבוא עם כוסות בירה שהצעתי לאנשים? עם כוסות קפה? מה אני אבוא? אני רוצה ללמוד תורה. אני רוצה לבוא לעולם הבא עם מה? עם מה? עם שק. שק מלא, נזקן. אמר לו האדמו"ר, ומי החליף אותך עכשיו בפונדק? אמר לו, הבן שלי. אמר לו האדמו"ר, תגיד לי, ומי אמר לך שבשמיים רוצים את התורה שלך? לא יהיה בשמיים מה רוצים? את העבודה שלך. אמר לו, תראה משל, אדם נמצא בצבא, הוא נגיד טבח, והוא טבח מה? פצצה. יודע לבשל מהר, טעים, כמויות, מה? מה יגיד בשבת טבח, מה יגיד? עזוב, לא מתאים לו טבח, מה אני רוצה להיות? לוחם. מה אתה אומר? טוב או לא טוב? למה לא טוב? כי בתור טבח מה הוא היה? הוא היה טיל, הוא היה מה? הוא היה מומחה. אמר לו אדמו"ר הזקן, תקשיב, אתה לא מבין נכון. כל אדם צריך לחפש את השליחות איפה? בעולם שהוא נמצא בו. אתה רוצה ללמוד תורה? נהדר. טוב מאוד. אבל לא במקום מה? לא במקום הייעוד שלך. אם אני חייב עוד מה קרה לו. כל הזמן הדמיון מה עשה לו? אמר לו, איפה נמצא האור? שם.
אמר לו אדמור הזה, לא נכון. כשאתה תבוא בעולם הבא, עם כמה אתה כבר תבוא? יש אלף כמוך. עם כמה תורה תבוא? יש מיליון כמוך. אבל מי יכול לבוא כמוך עם חיוך שנתן לבני אדם? עם כוס קפה, עם מילה טובה שנתן לבני אדם? עם אהבה שהגיש לבני אדם? מה הוא הראה לו? שאיפה נמצא ייעוד שלו? איפה? בחיים הבחיים שלו. זה החיים האמיתיים, אבל בטח. מה? זה החיים האמיתיים, אבל. אין בעיה. אמר לו, תלמד זקן. זה שהוא עובד בפונדק, זה יפה, אבל זה... אמר לו, אדמור לומד לו, תלמד תורה, ואת אור התורה, איפה תבטא? איפה תבטא? הרי שם הוא היה... שעשה גם וגם. כן, לא, אבל מה צריך להגיד לו? צריך להגיד לו, דע לך, אתה, הייעוד שלך מה הוא? הוא במקום הזה. מה אני אגיד לך עכשיו? כן, חבל שאני, מה שקרה לו, עושה את הישיבה, כן? אפילו רבי נחמן, היה לו תקופות שהוא רצה להסיק לכתוב. כי מספיק, מה? כמה הוא יכול לטפל בכל העולם? מה הוא רוצה, מה? מה להיות? להיות לבד? לא, זה דמיון. עיקר השליחות של האדם זה איפה שהבורא שם אותך. ואם אתה לא תמצא פה את השליחות, כן, אתה תלך על הדמיון, אתה תאבד בסופו של דבר, הוא שנותן לך הבורא. הבנת דוד? ואם בן אדם רוצה? מה זה? אז זה בגלל שאלת יהודה. אדם חייב להתפעל להשם שיעזור לו למצוא ייעוד איפה שהוא נמצא. אתה רוצה לשנות? אין בעיה. לא במקום ההווה. מתוך ההווה. הבנת? זה תפיסה. איפה נמצא ייעוד? עכשיו. בשעה 4:08. הייעוד נמצא רק פה, בינינו. הבנתם? אתה רוצה אחר כך מה? ללמוד יבמות? אין בעיה. אבל עכשיו איפה תהיה? כאן. פה נמצא האור. ואתם, לא לכם, ככל שיותר מזדקן, יותר מבין את זה. כל העולם המלא בדמיון. הוא מקנה בו, והוא מקנה בו, ושניים מקנה בשלישי, והשתיים בראשון, וכולם, הם לא חיים. נקרא כל דוד. תקרא דוד. ודע, עוד בית. תקרא. שבכל עולם ועולם ובכל מדרגה ומדרגה יש שם דמיונות אלו והם הם הקליפות הקודמים לפרי מסבבים את הקדושה תורה חפי אות ב' כן מבחינת סביב רשעים תלכון וכשאדם נעייתה ממדרגה למדרגה צריך לא ללך דרך אלו הדמיונות כדי להגיע אל הקדושה בטרם כשעולה למדרגה אז היינו עוררים הקליפות שבמדרגה שימו להם ומה החידו של רבותיי? שבכל המדרגה שבה אדם נמצא מה בא לו? איזה דמיון? הדש ואתם, וואי, אלווי, ואני אתחתן, אלווי. הוא מתחתן, אולי תהייתי שתחתנתי איתה. 75% מהזוגות בשנה הראשונה, עולה להם החשבה שאולי הם טעו. כן. דמיון, מה? שמעתם? למה? כי אין לך מדרגה אחת בעולם שמה אין לה? שמה אין לה? דמיון. הרב, דמיון זה מקביל לניסיון? ועכשיו, הדמיון עושה את הניסיון, מה הכוונה? בגלל שאתה חי דמיון, אז מתרוקן לך ההווה, נכון? הבנת? וזה עוד גורם לך פתאום, מה, לפזול למקומת שמה שלך. הבנת? כי הדמיון מה עושה לך? הוא מרוקן לך את מה? נכון, מה מרוקן? את ההווה. כשההווה לא מלא באור, אז פתאום אתה יודע מה הוא עושה? מתחיל לפזול עליה, על העבודה של החבר, הבנתם? ולאט לאט מה הוא מאבד? הבנתם? כאשר אדם ימות, יראו לו את החיים שלו כמו פלטה. גם תעבוד הרב, אם הוא עשה להם תשובה. לא, אתה עושה תשובה. אבל מה יראו לו? יראו לו שהאור איפה נמצא? איפה האור היה נמצא? איפה הייעוד שלו? איפה? בסרט שלו, בחיים שלו. הבנתם? לא בחיים של מה? זה מאוד קשה, מאוד קשה. זה המון ביטול משמעיה. המון המון השתוות. שביתי אדוני נגדי, תמיד. תקבל את ההווה שלך כמו שהוא. אל תנסה להחליף את ההווה שלך. תנסה בתוך ההווה שלך מה למצוא? אור, שליחות, ייעוד. הבנת נאוריי? מה? זה דבר מאוד מאוד קשה, מאוד קשה. רוב העולם, חי כל הזמן מה? דמיון. היה פעם בחור בישיבה, שמעים? שהוא רצה לעשות ישיבה. אתה יודע מה, אתה לעשות ישיבה. הוא לוקח שבועיים, תבדוק ותחליט. למה? אמרתי לו, אוקיי, הדמיון מה יעשה לך? הוא שגיע אותך. אתה תעבור רשימה, אז מה תגיד?
עכשיו, מה? למה עזבתי? פה שהדמיון מוציא אותך מפה, יכול גם מה לגרום לך אחר כך, מה? צער, למה עזבתי פה? הבנתם? ואז איפה תלך לישיבה? שלישית, עכשיו מה תאבד? מה תאבד? הכל. הבנתם? אני חושב שאחד מהדברים שאדם צריך לקבל החלטה בהם, החלטה חזקה, זה אני מחפש אור, איפה? איפה? איפה שאני אהיה. ולא, אני מחפש אור איפה שבא לי להיות. הבנתם את ההבדל? הבנת? מה? הבנת עליהם כן? מה? אני מחפש אור איפה? כאן ועכשיו. מתי תמיד? בסדר? זה, רבותיי, היצר הרע. היצר הרע זה כוח הדמיון שמתעתע בכל העולם. איפה? נעבור עכשיו לאות מה? לאות דל, ואי אפשר. תקרא זה, ואי אפשר. עכשיו תראו עכשיו איך פותרים את זה. אות דל, ואי אפשר. אתה מצאת נוראי? פנחס, תעזור למצוא. תורה חפה, אות דל. ואי אפשר. תקרא זה. ואי אפשר להכניע על קליפות. האם על דמיון במחשבות ועל תאורות? סימון, מה זה קליפות, רבותיי? מה זה קליפה? דמיון. תאווה. בלבול, מה זה בלבול? תשמע, אני לא יודע, למה באתי לכאן? אני מקרה כאן. זה קליפה. הקליפה חוצצת בינך לבין האור האלוקי שבו נמצא כאן. זה קליפות, זה דמיונות, זה בלבולים, זה מניעות. אתה לא מתחבר לאור האלוקי שנמצא איפה? בהווה שלך. אתה לא חי את האלוקות, מה? בייעוד שלך. הבנתם? אדם יכול להיות בתפקיד וכל חייב להרגיש שהוא החמיץ. ויכול להיות שמישהו רואה אותו מה בטוח? תשמע, הוא עושה תפקיד גדול. ויכול להיות שמבחינתו, מה הוא? הוא פספוס. כמו חי כל הזמן? דמיון. הבנתם? הוא רב בישיבה, למה אני לא דיין? מה הבעיה? אבל אתה לא דיין, מה אתה? אתה רב בישיבה, נכון? ויכול להיות שמה אומר הדיין? למה לא רב בישיבה? ומה המחנה של שניהם? שאם הדיין חושב, למה אני לא רב בישיבה, אבל רב בישיבה חושב, אני לא דיין, מה שניהם? מה חיים? דמיון. ובעצם מה שניהם? חיים קליפה. הבנת, ישראל? הבנתם, זה מאוד, זה החלטה בנפש. רבנו ברוך הוא כותב שהחסיד לעולם לא קם בבוקר ואומר הלוואי. הוא לא אומר הלוואי. אני פה? איפה הייעוד שלי? מה? פה. אני לא רוצה להיות פה, אז אני לא אהיה פה. לא יכול לא להיות פה, אז אני פה. ואתם, במילים אחרות, תחפש את האור האלוקי במציאות שבה הבורא שם אותך. החלטה בנפש. ואתם, אתה לא מאיר את העולם איפה שבא לך, או שאתה מדמיין להאיר, או בשמה שציירת. לא. אתה אמור להאיר את האור האלוקי איפה? איפה שאתה. אתה רוצה להחליף מקצוע, תפקיד, ייעוד? תנסה. ילך, תלך, לא ילך, מה? אז אל תשאר בדיעבד, מה תבין שמה זה? הבנת? תמשיך הלאה. גם חברו אותה ככה, לא? איך זה מחברו אותה? מה, שחברו אותה מושלם? הוא מגיע, ולא בזמן, הוא מגיע בזמן, אבל מה, לא יודע לחייך, נכון? לכל חברו אותה, מה יש? מה יש? חיסרון, לא ככה? אז מה, מה אתה חכם עושה? מה הוא חי? מה שיש לו. הוא לא מחכה לחברות המה, ואתם, המושלמת. שולי בחיים לא תגיע. נכון, הבנתם? גם השיבה זה ככה, גם רם זה ככה, גם שיעור זה ככה, זה משיכה. הלאה. במיניות של המדרגה, אלא על ידי גדולות הבורא. כמובן בכוונות שלא הודו להשתמש. מה גדולות הבורא? כשאתה מבין שהבורא גדול, שהבורא אינסופי, איפה הבורא נמצא? פה, במקום הזה. הבוקר באתי לסדר בוקר. בוקר עשיתי רק קצת ריק. כי עכשיו, יום ראשון, מה? כן, שעור ג' דד הילו פה, אחרי חנוכה. אמרתי לעצמי, איזה ישיבה הזאת, מה? כאילו, מה? איך היה כיף עם מחשבה פה, מה? 400 תלמיד, ככה רעש, מה? זה יצרה, למה זה יצרה? כי מה זה עושה לי? אמרתי, נעשה היום שור שמש, הפוך, מה נעשה? מה? מה נעשה? איפה נמצא את האור? פה, יש פה עשר חבר, עשים עשר חבר. אמרתם, זה יצא. הוא תמיד מה יעשה? מה? הוא ינסה לרוקן לך את ההווה? על זה מה על זה? דמיון. עכשיו, תהיה בשבילה עם הרבה אנשים? תגיד לך, די, אין פה יחס אינטימי, מה הכל פה?
כל פעם מפעל, תעשייה. פעם היה כיף, היינו יושבים, שור שמש, מרבידני, מה, בדשא שם. מה עשה הדימון כל הזמן? מה? הוא ישחק איתך. הוא כל פעם ינסה, כן, לשאוב לך את החיות מאיפה? מהאובה. כן, איך פותחים את זה? תשובה? כן, על ידי גדולות הבורא. שאתה מבין שהבורא גדול, שהבורא אין סופי. הבורא שם אותך במקום מסוים, והוא אין סופי. זה לא בדיעבד. זה לחתחילה של לחתחילה. זה המציאות כעת, אז זו המציאות הכי נהדרת בשבילך, כעת. כן? מדהים? זה, תראו, אתם יודעים מה הכי גדול בזה, רבותיי? רבי עקיבא. רבי עקיבא היו לו 24,000 מה? תלמידים. כולם אדומה, במגפה, נכון? אם אתה היית רבי עקיבא, בן 90, מתו לך 24,000 תלמידים, מה היית עושה? 24,000 תלמידים! מה, אתה מקים ישיבה לחמש תלמידים? הוא הקים ישיבה לחמש תלמידים. מי? נכון? רשב"י? רבי מאיר? רבי יהודה? רבי אלעאי? רבי יוסף ורבי נחמיה. מה, אתה נורמלי? יש לך ישיבה של 24,000 תלמידים? מה, אתה עכשיו מקים ישיבה לכמה? לחמש תלמידים? תגיד, אה. תגיד לי, מה היית עושה אתה? שמה היו חמש תלמידים האלה? מה הם היו? הם היו קטנים. מחזיקו את כל הדור. אבל הם היו קטנים, מה הכוונה? זה השבושים. זה משמית. תגיד אתה, אמר רבי עקיבא, לא, זה הייעוד, זה השליחות, זה מה? זה האינסוף. הבנתם? את מי העמיד? את כל העולם. הבנתם? אם הוא היה חי דמיון, מה היה אומר? מה היה אומר? הוא אומר, מה? חמש תלמידים? אני רגיל לישיבה של מה? שיעור כללי. 17,000 תלמידים. מה אני עכשיו פה, מה? כן? כמו שאתה רואה את זה שכפר, שהוא... כן, מי זה היה? אחר, מה? איך קראו לו? ישב בנבויה? כן, ישב בנבויה. כן, למה? מה, חי דמיון? מה, הוא רוצה אש? אם אין אש, מה הוא? זו, לומד תורה. וזה, רבותיי, כלל. אתה לא מאיר את העולם במקום שאתה חושב. אתה מאיר את העולם במקום ששמו אותך. זה נקרא בחסידות השתוות. תשתווה לרצון האלוקי. הבנתם? הרבה עקיבא, תראו כמה היה גדול, אדם זקן, כל חייו עשה קריירה, הכל התרסק, הכל התרסק לו, הכל, מה? אמר לו, יש לי חמש תלמידים, מה אני מתחיל מה? מאפס. ודווקא איפה בנה את העולם? בחמש, רשב"י, רשב"י זה בן, הוא בנה אותו. רבי רבן הנס, רבי דבר רבי אלעאי, אם הוא היה מוותר עליהם, בגלל הדמיון, מה היינו מאבדים? את כל התורה אנו מאבדים. מכירים בתורה שבעל פה, נכון? מה? כל המשניות זה אומר מעננס. כל תורה זה רשב"י. כן. זה עזור. מה? כן. זאת אומרת שאם היה הולך הרי הדמיון, מה אנו מאבדים? את כל תורה שבעל פה. ללמדך שאתה תאיר איפה שאתה יכול להאיר. במקום שבו אתה נמצא. אל תיתן לדמיון להוציא אותך מאיפה? מהווה. זה ויגש אליו יהודה. כן, מה יהודה עושה בפרשה שלנו, נכון? רבותיי, מה יהודה עושה בפרשה שלנו? כן, ואתה אומר לעבדיך, נכון? מה זה קשור בכלל לאירוע, נכון? על מה היה דיון בין יהודה ליוסף? למה אתה... למה בנימין מה גנב? כן. אתה גביע. תגידו, מה יהודה מוסיף בכל הנאום המרגש הזה? מה הוא מוסיף ליוסף? תענו לי, מה? או. מה? תגידו, יוסף לא יודע את כל זה? יודע. מה? הוא לא יודע שפעם הם באו למצרים, פעם הוא אמר להם, הם ענו לו, והוא אמר להם. זה כמו אדם שיש לו, כן, דיון בבית משפט, על תאונה שהוא עשה, אומר השופט, השומע השופט, באותו בוקר, אני התפלתי בשחרית בנץ. ואז, שתיתי כוס קפה, ויצאתי בשעה 7, אחרי מדורת חדשות, פניתי ימינה, ואז אשתי התקשרה. מה זה קשור? על מה הדיון? על מה הדיון? מי אשם התאונה? מה הקשר בין מי גנב את הגביע לכל, כן, הנאום הזה? אדוני שאל את עבדיו, ואני אומר לאדוני, אתה אומר עבדיך, ואני אומר לאדוני, ואתה אומר, מה אני אומר? מה זה קשור? על מה הדיון? מי גנב את הגביע? אומר השפת האמת, לא הבנתי רבותיי, יהודה לא בא לדבר עם יוסף. למי הוא מדבר? עם עצמו, והגש אליו יהודה.
יהודה מבין שהוא לא חי את ההווה. משהו קורה בהווה והוא לא מודע לו. הוא לא נחשף לשליחות שיש לו פה במצרים. הוא כל הזמן מנסה לברוח מהאירוע. ויגש אליו יהודה, אל עצמו. הוא רואה, ככה קרה, אחר כך קרה. מה זה אומר לי? ואתם, הוא לא מדבר עם האם יוסף. הוא מחפש את היוסף שלו, את הנקודה הפנימית שלו, איפה? כאן, באירוע. ברגע שאדם נוגע, שימו לב, בייעוד הפנימי שלו, מה קורה ליוסף? מה הוא? ולא יכול לזה מה? להתאפק. הבנת דוד? מה? איזה הסבר יפה? מה? אומר, אז את אמת, לכן קוראים לנו יהודים. למה קוראים לנו יהודים? שון הודעה. כשאדם מודה, מה? אומר, אז את אמת, לא קוראים לנו יהודים. חלק מלוי, חלק מדן, חלק משמעון. למה נקראים יהודים יהודים? כי אנחנו מודים שיש אור אלוקי, איפה נמצא? בהווה. הבנתם? וזה עבודה שיטה. אל תחפש את האור האלוקי איפה שאתה לא. תחפש את האור האלוקי איפה שאתה כן. הבנתם? בישיבה שלך, בשור שלך, עם הרב שלך, עם אשתך, הזאת. זאת אומרת, אמא, הללו, בעבודה הזאת, במציאות מה? הזאת. כן. אם הייתי נולד תקופת המחתרות, וואו. מה? אם הייתי נולד תקופת הבעל שם טוב, מה? מה זה אם? מה? ואיפה אתה? מה? פה, אם הייתי נשואה לשלומו, אבל אתה לא נשואה לשלומו. אני רציני, מה? יש גם אישי ביישוב, כן? יש גם אישי ביישוב שהתגרשה. פעם אחת היא אמרה לי, אשתי, דעת, פעם הציעו לי חתונה את זה וזה וזה. כאילו היא בת 50, ואז אני חושבת מה? על מה אני חושבת? על מי שהציעו לה בגיל 20. אמרתי, אשתי, איך אני אתגרשה? למה אתגרשה? למה אתגרשה? כי אף פעם לא חיה באמת, מה? את מי? את בעלה נוכחי, מה היא חיה כל הזמן? מה? דמיון, זה יצירה, הוא מוציא אותך מהעובד שלך, הוא מרוקן אותך. זה נכון בעבירות, כל פעם הוא נותן דמיון עברה יותר גסה, זה נכון גם במצוות. אתה עושה מצווה? כן, זה טוב, אבל. אבל, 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 אבל. מה זה רבותיי? וזה מוסר גדול, מוסר גדול. כן, אבל אם אתה תתחתן עם השנייה, אתה גם תגיד אותו משפט בדיוק. זה החידוש שלו, שהדמיון הוא לא מצב שקורה לך בגלל סיטואציה מסוימת. הדמיון זו בעיה. תציג לך מתי? תמיד. וגם בגלל שאתה מתחתן עם השנייה, מה היית אומר? כן, אבל. אתה מכיר משפט כן, אבל? מה? מה שלומך? טוב, אבל. מה? האבל הזה מה זה? בני ישראל, מה זה? זה דמיון. וזה רבותיי, אני חושב, אולי אחת מהנקודות הכי קשות של האדם בעבודת השם. לצאת, לצאת מה? מהאשליה הזאת. מה אתה אומר? לא בהכרח. מה זה, אני אתחתן בכל מי ששירת? לא, אתה תבחר. לא, אתה תבחר. אתה תבחר בשכלך, נכון? ואתה תחליט מה שקרה בשכלך. אתה מה שקרה תשקול בשכלך. ואחרי שאתה תבחר, תשקול ותחליט, תתחתן, מכאן מה קרה? נגמר אבל. פה נמצא אור. שמעת? מה? הבנת מה שמעתי כעת? כי אם לא, כי אם לא, אז סתם את מה יהיה? אבל. כן? מה שאתה אומר, שרשעים מלא חרטות. רשעים אף פעם לא מקבלים את רצון השם כמות שהוא. הוא מתחתן, אחר כך מתחרט. מה? נכנס לעבודה, אחר כך מתחרט. הוא לא מאמין שיש אור אלוקי, איפה מה? אני דבר אחרי החלטה. לפני החלטה תחשוב, תשקול, תחליט. החלטת, קיבלת החלטה, עכשיו מה? תאהב אותה. אבל יש איזה איזון. מה? יש אנשים שמתגרשים לזה. אולי בגלל זה הם מתגרשים. למה מתגרשים? כי הוא חי בתפיסה שהוא טעה. הבנת? אז הוא לא מנסה לעצים את מה? את אור שבאשתו. ואז מה קורה לו? הדמיון זורק אותו. אבל היה גולנו בשיעור, נאורי. אז הדמיון זורק אותו לאיזה עולם, שהוא חושב שהוא טעה, ובכל חפש את האור באשתו. מה הוא מוצא כל הזמן? את החושך באשתו. ואת הדמיון בשכנה, אז הוא מתגרש. אגב, גם השכנה הוא מתגרש, למה? אגב, אומרים שבכל מי שמתגרש פעם ראשונה? כן? אז יש פי שתיים אחוזים שהתגרש פעם מה? פעם שנייה. למה? תגיד אותם למה? כי מה קורה לדמיון? מה? מה הוא? מה? הבנתם? הוא גדל.
הבנת ישראל? וזו, רבותיי, עבודת השם טהורה. לקבל את ההווה שלנו, ויגש אליו יהודה. יהודה זה המלכות, יוסף זה הפנימיות. יהודה מקבל את המציאות שלו. ואתם, תראו, כל הפרשיות, רון, עד פרשה הזאת, יהודה בורח. תלה הוא בורח מאחיו, אחר כך הוא בורח מאשתו, אחר כך הוא בורח לתמר. נכון מה הוא עושה כל הזמן? הוא לא מקבל את ההווה שלו, מה? כמו שהוא. כל מה שקרה פליקי, מה? הוא מכאן, קופץ לשם. כן, עובר אישה, עובר לתמר, מה? מה הוא לא מקבל? את ההווה שלו. ואתם, וזה רבותיי יסוד גאון לבת השם. אני חושב שמי שיקח את זה, אז יהיה לו המון המון אור בנפש. אמרתם? יהיה לו אור בנפש. זה לא משנה עכשיו מה המציאות. המציאות, יש המון תלמידים, יש פחות תלמידים, יש 100 תלמידים בשיעור, יש 2 תלמידים, זה לא קשור. זה לא מבחן שלך. לך יש שיעוד אחד. אתה תמצא את האור עכשיו. ב-100? ב-100. ב-2, מה? ב-2. סיים הסיפור. תשמע נו הרי, פעם אחת משובה לחזון איש. אמר לו כבודו, תקשיב, אני מעביר שיעור ללכות נידה, בדרום. הוא גר בני ברק. איפה שהוא? מושב ליד באר שבע. חם גיהנום, אמר לו, הרב, תקשיב, היום חם, 40 מעלות. לנסוע לשיעור, לקחת אוטובוס מפה לתל אביב. מתל אביב לבאר שבע? מבאר שבע למושב. אמר לו, החזון איש, כמה זמן נסיעה? אמר לו, שעתם הייתי נסיעה. אמר לו, בשם טוב, יש שיעור? אמר לו, יש שיעור. אבל תראה, אולי יגיעו לשיעור 5 אנשים. אמר לו, שווה כל הבלגן? מה אתה אומר? שווה. מה אתה אומר? אני מכיר, שווה? אמר לו, 40 מעלות חום, מה? 3 אוטובוסים, שעתם חצי עד המושב, אולי יגיעו לשיעור חודד כמה אנשים? כמה אנשים, מה? 5. אמר לו, אבל יגיעו? אמר לו, כן. מה לא שווה? נסע. מה זה? חם, גיהנום, רותח, מה? מה? נסע. הגיע לשיעור, כמה הגיעו לשיעור? 2. 2 אנשים. ועוד כמה הם? 65. עכשיו, מה זה התבאס? עכשיו, 65, כבר אין לו דם נידה. אבל, אז הוא מתחזק. אמר, מה לך, אדון איש? מה? תביא לשיעור. חיזק אותו. איך עבר את השיעור, מה? היא כל כך התרגשה, זאת ב-65, מלכות נידה, שומעים? שהחליטה לתרום מקווה לכל האזור. עכשיו, תגידו אתם, מה היה קורה אם הוא היה מקשיב על דמיון? מה היה אומר? לא, יש ב-65, חבל הזמן, מה? לא, מה אמר לחזון איש? איפה תחפש הייעוד? מה? איפה? לא בדמיון, איפה? בהווה. כאן מה? ועכשיו. תרמה מקווה לכל האזור. אלפי נשים עכשיו טובלות בזכות השיעור שלו. הבנתם? זה ההבדל בין דמיון לשכל. השכל מחפש את אור אלוקי איפה? כאן. הבנתם? והדמיון מוציא אותך מהווה. וזה היגש אליו יהודה. יהודה מחליט מחפש את האור אלוקי איפה? כאן. ואז הוא מתגלה. יוסף, מה זה יוסף? הנקודה הפנימית, מה? מתגלה לך. לא, זה, לא לכם, זה נקודה מאוד מאוד מאוד. תראה, אני אעביר שיעורים, ואני אגיד לך שיעור, מה? 3 תלמידים, 6 תלמידים. לפני שבועיים הייתי עד באיזושהי חתונה של תלמיד שלי, לפני 9 שנים. ובינינו לא היה מה שנקרא מהלומדים הגדולים. והוא הזכיר משפטים שאמר לי לפני 9 שנים, אני מאוד התרגשתי, כי בנתי מה הוא היה, כאילו, איך אומרים, הוא... אמרתי, מה היה? כאילו, כזה, איך אומרים, לא היה מלומדים. וראיתי שמה שאתה זורע, מה זה? שבחינתו, מה זה? זה התורה שלו, הוא לא רואה את זה כמוך. הוא, זה התורה שהוא למד, זה עכשיו מחזיק אותו, מה? לחיים. ככה תתייחס לזה. ואתם, ברוך, אדם אמן. תודה.